לאמא קנגורו יש בן קטן שמו ורו הקנגורו יושב אצלה בכיס. לאמא קנגורו יש בן קטן שמו יושב בכיס, אל העולם מציץ. אצלנו בשבת בבוקר כל המשפחה אוהבת להתקרבל מתחת לשמיכה. מכסים את כל הגוף וזה מאוד נעים, רגליים, בטן, צוואר עד הפנים. שיחקו במחבואים, פרם פרם, פרם פרם, הם התנשקו קו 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 קו, פרם פרם, פרם פרם, הנה עתה הם צחקו, שיר יחדיו שרים, צ'יקי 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 צ'ק, טיקי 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 טק, בום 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 טרח. אנחנו מנגנים ושרים כך במשכב. טוק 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 טוק, כמוני בדיוק.